אבנים בכליות ובדרכי השתן יכולות להופיע בכל הגדלים ולגרום כאבים ונזק לכליות. מהן אבנים בכליות? מה גורם להופעתן? ועד כמה הן נפוצות? על כך בסרטון הבא. בשתן ישנם מלחים שונים שכאשר הם נמצאים במצב של רוויון הם שוקעים ויוצרים את האבנים. בנוסף יש גם מנגנון שמונע יצירת אבנים. כאשר יש חוסר פעילות של אותו מנגנון, עודף מהחומרים, מהמלחים ששוקעים, ומצד שני עודף בתזונה שגורם ליתר במלחים, אותם מלחים שוקעים, הם לא מסיסים יותר בשתן, ולכן נוצרים ההתגבשויות ונוצרים האבנים. ישנם סוגים שונים של אבנים, בדרך כלל אנחנו מחלקים אותם לשניים, אבני סידן ואבנים שלא מסידן. אבני סידן, קלציום אוקסלט וקלציום פוספט, הם האבנים השכיחים ביותר, הם מהווים כ-70% בארץ מסוגי מכלל האבנים. האבנים שהם לא מסידן זה אבני חומצה אורית, אבני סטרובייט, האבנים המזוהמות, ואבנים כמו קסנטין וכדומה. מהם הגורמים לאותם אבנים? בין הגורמים שגורמים לאותם אבנים, אנחנו מדברים על עודף סידן בשתן, היפרקלצוריה, שהוא נוצר או כתוצאה מספיגת יתר מהמעי, או פגיעה כלייתית, או כתוצאה מיתר פעילות של בלוטת יותרת התריס. סיבות נוספות הן תזונה. תזונה, עודף של דגים ובשר גורם לאבנים מחומצה אורית, או עודף של תזונה של אוקסלטים, תרד, אגוזים ושוקולד, גורמים לאבני קלציום אוקסלט. ישנם גם מחלות שונות, כמו גאוט, סרקואידוזיס, מחלות ממאירות, שגורמות ליתר יצור של אבנים. ציטרט, היעדר ציטרט, היפוציטרטוריה, הציטרט עצמו הוא גורם מעכב, וברגע שהוא חסר, אותם מלחים שוקעים ביתר סט. במצב של שתן חומצי, נוצרות אבנים כמו חומצה אורית. ישנם גם אבנים מזוהמות, כלומר, חיידקים שהם מפרקים את השינן יוצרים את האבנים, את האבנים המזוהמות. ישנם אבנים שיש כתוצאה מפגיעה גנטית, כמו אבני ציסטין. ישנם תרופות שונות, בעיקר תרופות כימותרפיה, שבהרס התאים גורמים לייצור יתר של אבנים.